עברנו תהליך זוגי עם המושלמים, סגי ויערית, הן על הלב שלהם והן על האנרגיות שלהם. עברנו באמת חוויה מטורפת, זוגית, מיוחדת, מעצימה. התאהבתי בבעלי מחדש, הרגשתי נאהבת יותר, היה לי טוב, זה עשה לי טוב בלב, אני הולכת לאמץ את זה. אם יש מלא מפגשים אני אעבור כל הזמן, באמת להמליץ לכם לבוא, זה שווה. באמת אין לי מילים, שעה וחצי, אפילו שעתיים של התקרבות לבת זוג, כל מיני תרגילים ומשחקים מעצימים. ככה הוצאנו אחד מהשני דברים שאנחנו לא רגילים. הכרנו פה זוגות מקסימים מכל המינים, מכל הסוגים. הכל נעשה באווירה אותנטית, עם הומור. למדנו הרבה דברים אחד על השנייה, משהו קצת שונה, שממש מטיב לזוגיות, וככה לי בכל אופן נהניתי מכל רגע, ממש מומלץ. רציתי להיות בתוך סדנה כזאת, בתוך קבוצה כזאת, כי תמיד אני בכובע השני, וסוף סוף לבוא ולהיות זאתי שעוברת את החוויה, היה לי מדהים. אני רוצה להגיד ולהזמין את כולכם לבוא, להתחבר, להוציא מעצמכם, להתקרב אחד לשני. הכל נעשה בנועם, בכבוד אחד לשני, קבוצה מאוד מאוד מכבדת. סגי ויערית מביאים משהו נעים וכיפי, ופשוט תבואו למענכם, למען הזוגיות שלכם. יש פה משהו מדהים לקהילה, ואתם ממש ממש כדאי לכם. שמחתי לבוא למפגש הזה. ההנחיה לזוגות שהייתה עניינית ורגישה, והעלתה נושאים שנראו מובנים מאליהם, ואני רואה כמה שהמפגש הערב היה חשוב לשיפור הזוגיות ולהעמקה של הזוגיות. הרבה זמן נראה לי לא יצא להסתכל לו לתוך העיניים, נראה לי שנים שלא באמת הצלחנו, אותי זה מרגש. וגם שיח על דברים שפתאום התעוררו ואפילו דמעתי באמצע, אז יש הרבה מה להמשיך מכאן והלאה, ותודה לכם שנתתם לנו, שאפשרתם. ציפיתי למשהו אחר לגמרי, וזה עלה על כל הציפיות שלי. היה פשוט מדהים, היה מחבר, מרתק, חווייתי, מצחיק. כל קשת הרגשות האפשרית, לא משנה באיזה שלב אתם בזוגיות, לא משנה מה קורה לכם בזוגיות, זה אחלה לשבור את השגרה ולבוא גם להכיר אנשים פשוט מדהימים. ממש כיף. האמת שאשתי הציעה לי לבוא ואמרתי לה, עזבי אותך משטויות, למה לא צריך. ואני לא זוכר מתי בפעם האחרונה באמת ישבתי מול אשתי והסתכלתי לה בעיניים ואמרנו את הדברים שבאמת כל אחד מרגיש. אני חושב שזו חוויה שלא כדאי לפספס. זה רק מרים ומעלה, ומפה והלאה זה רק לעלות ולהצליח עוד ועוד. משהו משחרר, לא שגרתי, קצת לצאת מהבית. הזכרנו ככה באמת למה פגשנו אחד את השני, מה מיוחד אחד בשני. להתחבר, להתחבק ולצאת יותר מאוחדים, וזה היה כיף גדול ואני ממליצה לכולן לעשות את זה. קודם כל זה קליל, זה מצחיק, ותבואו, זה כיף. לא צריך להיות זוג עם בעיות כדי לבוא לפה, זה ממש לא... לא שאין בעיות. אבל זה כאילו, זה כיף, זה קודם כל כיף, זה נותן תובנות, ואני לקחתי הרבה מזוגות אחרים, אז ממש מומלץ, תבואו, זה קליל וכיף, וטוב, בעיקר טוב לזוגות. הסדנה כיפית, כלילה, רעננה, ממש מעביר אותי בכיף, ויוצאים גם עם תובנות. ממש מובן. היה מהמם, נהנינו, זמן איכות, זמן של זוגיות טובה, לפרגן אחד לשני. היה כיף, היה עוצמתי, היה מרגש, היה מצחיק, ממליצה בחום. הם הולכים לעבור מהפך בזוגיות.